Germany at the Nurburgring with her. חסר לפרארי הזאת חלק למטה, שבורה. חסר לה חלק פה. תראה איזה יפה הפרארי לעומת פורשה. נכון זה אוטו הרבה יותר יפה? כמו יצירת אומנות, זה השוואה לפורשה. בוא נצנם עוד את הסדור. זה עושה עוד סיבוב, זה כן, זה ישר עושה עוד סיבוב. זה M5. לא, זה M3, זה אפילו לא M3. סתם. לא, בכבישים פה, אבל... זה פולין? זה פולין. זה, תקרא כתוב בזה. זה, פולין. רואי, לא כל כך מותחת, זה להם פה, אתה יודע. זה בטח שמותח. אה, טוב? הוא אמר.